אני רץ, אני רץ, אני חייב להספיק כל מה שעולם מציע, כל מה שאני נגיע וזה לא מפריע, הוא מלטף אותי. למה לי לעצור? אני רץ. חייבים לכם סכום הנמוך מ-10,000 שקלים? תוכלו לגבות אותו מהר יותר במסלול המקוצר של רשות האכיפה והגבייה. הליך מהיר, פשוט וללא הוצאות משפטיות. רשות האכיפה והגבייה. אף אחד לא נשאר חייב.